הפרופיל שאני כתוב לי, ומי שפותח את הפרופיל על הפעילות שלנו, זה אבא של דביר, דביר סורק מלדלי. יואב סורק, עורך מדור דעות במקור ראשון. משהו על עמיתים לטיולים. מדובר במפעל מופת ששווה לדבר בשבחו. זהו מין טיול וירטואלי, המארגנים מפיצים אימייל על המסלול, מקום, מפגש בשעה, והמון אוהבי לכת באים, כפי שהם מדגישים. לא מדובר בטיול מאורגן, וכך נחסכות כל הפרוצדורות והעלויות הכרוכות במבצע שכזה. אבל זו רק טענה משפטית. בשעת הצורך מתגלים המארגנים כאחראים מאוד, מצוידים בכל הדרוש לפינוי ומחושב במקומות הביטחון. הסיסמה כולנו מדריכים מתגלה כאמיתית. חבורה קבועה וגודלת המכילה מבינה את דבר בבוטניקה, זואולוגיה, ארכיאולוגיה, היסטוריה ותנ"ך. הפסיפס... הפסיפס האנושי מרהיב ומחמם לב, דתיים, חילונים וחרדים, נערים וכסופי שיער, החולקים אהבה לטיול רגלים פשוט, לעתים למטיבי לכת, קדים למטיבי קשת, בהחלט מומלץ. פתיח חמתים בתקופה הרומית, מאגרי המים האלה מקבלים מים משני, נקרא לזה משני אלמנטים ייחודיים במינם. המאגרים בחציים שלחו תעלה, החוצים שלחו תעלה החוצה אל פני המצוק, אלה קלטו, התעלה קלטה את מי הגשם אשר נגרו על פני המצוק ונכנסו הישר לתוך מאגרי המים המדויכים. זה כ-15 מאגרים. 15 מאגרים יש להם משהו ייחודי כאן ובכל המקומות. החוצבים חצבו את מאגרי המים מתחת לנטיפים, מתחת לסטלקטיטים פעילים, שעד היום בחלק מהמקומות אתה רואה את טיפות המים נושרות מהנטיף ופוגעות בקרקע שכבר סתומם באפר מזה 2,000 שנים. אתה מוצא בארבל ורק באחברה בחמש מערות מקוואות טהרה. חמישה מקוואות טהרה, שאם אני טעיתי בזיהוי שלהם, רוני רייך לא טעה. רוני רייך זיהה שלושה מתוכם כבר לפני שנים בסקר שהוא עשה למטה. אני זיהיתי עוד שניים תלויים באוויר. מה זה תלויים באוויר? במערה שהגישה אליה מחייבת או טיפוס קשה בציפורניים אל המערה או בגלישה בחבל. ואתה שואל את עצמך, מה צריך אדם יהודי מקווה בשעת מצוקה? שלום, מקלטים כזכור לכולנו הם לשעת מצוקה. אתה לא מבלה במקלט. היה לי ויכוח פעם עם הזדרכת, האם גרים פה אנשים? אנשים לא יכולים לגור פה. אין שום משפחה שכדי שהילד ילך לבית ספר, היא תגליש אותו בארסל, בחבל. וכשהילד רוצה לחזור מבית ספר, אז מעלים אותו בחבל בארסל. זה לא הגיוני. אני כן, בית ספר זה יושב האילוסטרציה. כלומר, החיים הנורמליים אתה לא יכול לקיים כשאתה נזקק לגלישה ולטיפוס בחבל. כך שמי שזקוק לדעתי למקוואות טהרה, זה רק מה שאמר ז'אבו בבית הכנסת בארבל. זה אותה משמרת כהנים. משמרת כהנים הזאת, ישוע נשדף או נשרף. אלה זקוקים גם בימי מצוקה למקוואות, מפני שהם מוכרחים מקווה טהרה לשמור את טהרתם, כפי שכבר מצאנו אצל אשר גרוסברג בכמה מאמרים שלו, הם חייבים לשמור את הטהרה שלהם, כי יום אחד ייבנה המקדש, והם יהיו חייבים להגיע לשם טהורים. כך שזה אחד באחברה, גם באחברה, משפחת יקים, משכו, אלה שחיים בצפת, מי שלא מכיר את הגיאוגרפיה, אחברה וצפת, מרחק של כמתחווי קשת. אתה מתחווי קשת, אתה בין אחברה לבין בית החולים במפגע ארציב, והראה לכם עוד מקום אחד עם מקווה טהרה, כל היתר אין. בטבריה בארבל אין, במירון אין, בחוקות אין, אין במקלטים מקוואות טהרה. עוד 11 ראשי חיצים רומאיים שגיא שטיבל זיהה אותם כחץ הפירמידלי, 4 כנפות אשר נורו אל תוך המערות. כלומר, מצאתי את ראשי החיצים נעוצים בתוך הקירות. יש כאן בספר
שאני עושה לו משום מה תורמות שאני כבר לא מעודכן, האנגלי יותר מעודכן, יש פה תמונות של ראשי החיצים האלה. אתה מוצא במקלטי המצוקים כומחות ונרות. כל המערות מלאות וכומחות ונרות, וכדי למנוע מכם את השאלה הדרמטית, איך הגיעו לשם יהודי הגליל, יהודי ארבל, יהודי ואדי חמם, יהודי טבריה, יהודי מגדל, יהודי מרות, איך הם הגיעו לשם? הם הגיעו לשם כמוני, בגלישה בחבלים. אין עם זה תורה גדולה, לא צריך לסיים אוניברסיטה כדי לגלוש בחבלים, בעיקר כאשר אתה במצוקה. ותנן דמסייע לגישה שלי, אני אחזיר אתכם ליוסף במתתיהו, 100 שנים לפניו. אבל מי שמתעד את ימי הורדוס, זה הוא. ומאחר שהוא נסמך על מה שכתב ניקולאוס איש דמשק, ההיסטוריון של הורדוס, והוא כותב בספרו מלחמת היהודים בקדמוניות היהודים, יש לי את הכתבים של ניקולאוס, מזה אני יודע על הורדוס. הוא מספר מה קרה כשהורדוס מקבל את הגליל במתנה, איך מתעבים אותו יהודי הגליל, ואיך הוא נאלץ לקשור את חייליו בארגזים ולשלשל אותם בארבל. בארבל הוא משלשל את חייליו והם משלשלים בתיבות לתהום של 100 מטר ויורים חיצים דוארים ביהודי ארבל, על משפחותיהם, על טפם ונשיהם אשר נמצאים כאן. והתיאור הזה נמצא עצר יוסף במדידיהו בקדמוניות בדבר ובמלחמת היהודים ברומאים בספר בית סעיף 500 שנים. נבראו מאז בריאת העולם, אבל החומר הקרמי שאני מוצא בפנים הוא לא רק חומר רומי קדום, הוא גם חומר הרודיאני, הוא גם חומר חשמונאי. ואני מבין מתוך זה שבאמת הוא בדמים כבר בתקופת החשמונאים, כבר בתקופה הרודיאנית, כבר במהלך המאבקים הראשונים פה בגליל בין יהודים לבין נוכרים, מערות המקלט האלה משמשות כמקלטים אותם. ויהודי המרד הגדול, או יהודי היהודים שיוסף בן מתתיהו הוא מפקדם הבלתי אהוד לחלוטין על פי חיי יוסף, כאשר הוא מגיע לגליל אין לו אלא לומר לאנשים על סמך הידע שלו, היכנסו למערות שנמצאות תלולות מעל היישובים שלכם. 50% מהם הממצאים שאני מביא מכאן אותו דבר, אותו דבר. ראשי חיצים, קנקנים, פיטסים שלמים, כל מה שתרצו יש בנחל עמוד. ולכן הסיום שלי, כשאתם הולכים לטייל בנחל עמוד, לא רק תביטו בצמחייה היפהפייה ובשילוט של הרט"ג, תביטו למעלה לצוקים ותראו שכל המערות האלה ככל הנראה שימשו את יושבי חוקו או אולי כפר איקו בתקופת המרד הגדול. את הסיור הבא אולי נעשה ולכן אנחנו באמת לא יודעים מה השם של העתיק. עוד מעט נציע כמה הצעות. מכירים את ארבל, היו כאלה אפילו, יגאל טפר, יגאל, עד היום אני חושב שהוא מתעקש, יגאל יותם טפר, חשבו שארבל הוא דווקא פה ושלמעלה זה כבר סיפור אחר, אבל נדמה לי שהסכמה רחבה היום, ארבל זה שם למעלה איפה שהיינו. אז מה יש פה? קודם כל, מה יש פה ארכיאולוגית? אז שנים רבות ידעו שיש פה חורבה, ובאמצע החורבה הייתה אבן אחת, פינה של מבנה שהייתה שם כל השנים ורואים תקועה היטב באדמה. עוד עם צבי אילן באנו לפה ושיערנו שזאת אבן של מבנה בית הכנסת, אבן אינסיטו, אבן ממש במקום המקורי שלה. ואז לפני בערך 20 שנה כבר, עוזי ליבנר כבר מתחיל להסתובב ועשה סקר, כתב דוקטורט, עשה סקר בכל הכפרים וגילה דברים מעניינים בתוך הסקר, ובין היתר גם פה בוואדי חמם גילה דבר מעניין שהוא קשור גם לאתרים אחרים. הוא גילה כבר בסקר שהיישוב הזה חזק מאוד בתקופה הרומית, מהראשונה, השנייה, השלישית, ואחר כך כמעט ולא קיים בתקופה הביזנטית על פי ממצא החרסים. וזה עניין אותו.
כי רוב בתי הכנסת הם מאוחרים יותר מהתקופה הביזנטית. הוא חיפש אתר שבעצם נגמר בסוף התקופה הרומית ולא ממשיך אל התקופה הביזנטית. אולי הוא ימצא בית כנסת יחסית נדיר. ולכן הוא בא לפה וחפר. וכשהוא בא לפה, אני זוכר, הייתי איתו, הראיתי לו את האבן הזאת שראינו אותה תקועה. הוא אמר, בסדר, בוא נתחיל פה וישר בינגו. כן? ואז הוא מגלה את בית הכנסת. ועם הפסיפסים היפים שהיום מאתרים קיר שלם במוזיאון ישראל, פסיפסים יפים מאוד, נכון? זה עוד לפני חוקו. וחוקו כבר, בסדר, גם שם. ויש גם דמיון, לא נדבר על פסיפסים, אבל נדבר על העיקרון הכרונולוגיה. הוא באמת גילה בית כנסת יחסית נדיר. בעצם...